שלום לדוקטור אנבלה שקד, איזה כיף שאת איתנו היום. שלום. את מומחית לפסיכולוגיה אדלריאנית, מרצה בארץ ובעולם, מדריכה הורים ומטפלים, עוסקת בטיפול בהבעה ויצירה, אבל הדבר הכי חשוב, בעיניי את אחד האנשים הכי יצירתיים שהכרתי ופגשתי אי פעם. והספר שלך לקפוץ למים הוא לא פחות מאשר טקסטבוק, רואים אותו אצלי. אז בואי תספרי לנו, יש לי שאלה שנורא מעניינת אותי. איך אדם כמוך, כל כך אסרטיבי, כל כך אקטיבית, עושה כל כך הרבה דברים, להשיג 5 דקות שיחה איתך זה ממש מורכב, מתעסקת ומקדישה המון מחייה, דווקא לחקור את הנושא של פסיביות והימנעות. איך קורה דבר כזה? קודם כל תודה, ותודה שהזמנת אותי אפרת, ולקבל מחמאה של יצירתית ממך, זה השיא. תודה רבה. אז אני אענה על השאלה הזאת, כי אני חושבת שהיא שאלה מאוד חשובה. אני מונעת, אני יכולה לספר את הסיפור הזה בדיעבד, אבל אני גדלתי במקום שהיה בו המון כאב נפשי, שבעקבותיו הרבה החמצה. זאת אומרת, אותם אנשים שלתוכם גדלתי או איתם גדלתי, לא מימשו את היכולות, את הפוטנציאל שלהם, ובנוסף לפצע הזה של לראות גם את הכאב וגם את התוצאה של חוסר התפקוד שנובע מחוסר הבריאות נגיד הנפשית, כשגדלים במקום כזה נעשים מאוד עצמאיים ומאוד אקטיביים. זאת אומרת, אני מסתדרת, אני אדם שחלק גדול כששואלים אותי מאיפה מגיעה התושייה או היצירתיות, אז תביאו מגבלות, אל תביאו מישהו שפותר, ומשם מגיעה יצירתיות. וכשאני התחלתי לטפל, בגלל שאני תמיד מצאתי פתרונות לבעיות שהעסיקו אותי או למכשולים שהעסיקו אותי בחיים, היה נדמה לי שכל אדם שיבין מה לא בסדר אצלו ילך הביתה ויעשה משהו אחר כדי לקבל תוצאה אחרת. ולכן כמטפלת האמת הייתי די בהלם מזה שאנשים מבינים הכל ואפילו מרגישים יותר טוב, ולא בהכרח משנים את הדבר האחד שיכול לשנות את החיים בתכלס, שזה את ההתנהגות שלהם. והפער הזה הטריף אותי עד כדי כך שהוציא אותי למסע, שבשנים הראשונות ששאלתי את המדריכים שלי ואת המנטורים, אוקיי, אז מה עושים? כאילו, יש תובנות, אנחנו מבינים מאיפה זה בא, אנחנו מבינים את הנפש, אבל מה עושים עם זה? אז התשובה שקיבלתי זה שזה תהליך ושצריך סבלנות. ואני לא מבינה למה זה צריך לקחת כל כך הרבה זמן, ולא תמיד גם מגיע הרגע שאדם אומר, אוקיי, הבנתי, אז אני אפסיק לעשות את זה. אני אתן לכם דוגמה של עולם ההימנעות, שכל הורה שנולד בדור ה-X יודע על מה אני מדברת עכשיו, שכהורים, הורים של נמנעים, יודעים שהם נותנים יותר ממה שנכון, ועושים שירותים עבור הילדים שהם יודעים שהיה נכון יותר, שמעצים יותר, מלמד יותר ומחזק יותר, שהם יעשו אותם לבד, אבל עדיין ממשיכים לעשות את זה. וזה הנקודה שהיום אני יכולה להגיד בהתחלה, לא נלקחתי מספיק ברצינות, כאילו חשוב שאין לי סבלנות, שאני לא עמוקה, כי לנפש יש עומק כל כך גדול שאפשר לבלות שם הרבה שנים בלי שיקרה שום דבר בעולם שבו אנחנו חיים, העולם של המציאות, כמו שאמר לי פעם פסיכיאטר שאני יום אחד אצטרך לטפל באובססיה שלי עם המציאות, ובמקום לטפל באובססיה שלי אני הפכתי אותה למכשיר למצוינות, להשפעה. זה לא מספיק אינטרפרטציה, זה לא מספיק קשר טיפולי, כל זה צריך להוביל אני קוראת לזה להתמרה. מבחינתי כל פגישה צריכה להיות עם שאיפה, זה לא תמיד קורה בכל פגישה, אבל לא more than often, תהיה פריצת דרך, תהיה לפני ואחרי. האדם לא הגיע,
יש לי פה, אני אראה לך מה סטודנטים עשו לי שנה כמתנה, טיפול זה לא, זה חדר כושר, זה לא ספא, אוקיי? מהמם. אז זהו, הפצע הוא ההימנעות, האובססיה עם תוצאות, ומזה עשיתי קריירה, והלכתי לחקור בדוקטורט, ואחר כך כתבתי ספר, והספר הזה כבר עושה דרכו לעולם, בינואר יוצא בספרדית כשפה ראשונה, שמתורגמת בהוצאה לאור מהטובות בעולם, כי הבשורה הזאת, הפנדמיה הזאת של הפסיביות וההימנעות, זקוקה ליותר תשובות. אנחנו באמת חיים בדור, בתקופה, והקורונה בוודאי מאוד החריפה, שהימנעות היא באמת כמו מגיפה. אנחנו רואים אותה אצל הרבה מאוד ילדים, ורואים אותה אצל הרבה מאוד בני נוער. אני כפסיכולוגית שפוגשת אותם בקליניקה, אני רואה את הכאב הנוראי, כמו שאת אומרת, תחושת ההחמצה, ואיך זה הולך ומשתלט על כל מקום בחיים. אז מה מתוך המחקר שלך בעצם את יכולה לתת לנו ככה את עיקר הדברים? מה גורם להימנעות? וכמובן שאלת $1,000,000, איך אפשר לעזור לילד הנמנע לא להפוך להיות מתבגר נמנע ואחר כך מבוגר נמנע? אוקיי, טוב, כל השאלות הנכונות והחשובות האלה. אז אני אנסה לענות לפי הסדר. הדבר הראשון, צריך להבין מה הכאב של הנמנע. קודם כל נגדיר הימנעות, זה מרחק שאדם מציב בינו לבין משימות החיים. משהו שהוא צריך לעשות או שרצוי שיעשה, או משהו שהוא רוצה לעשות. זאת אומרת, גם חובות וגם מטרות וחלומות. הנמנע לא סובל מהחמצה, כי החמצה זה משהו שלוקח שנים להבין שזה מה שקורה. הנמנע סובל מחרדה. הנמנע סובל מפחד מכישלון מצד אחד, מחוסר ביטחון, מתחושת חוסר ערך, ומהסימפטום הנפשי שהוא חייב שיהיה לו כדי שתתאפשר ההימנעות. כי אם לא יסבול מחרדה או מדיכאון, ואני לא מדברת כרגע על דיכאון מג'ורי או מחלת נפש, אני מדברת על common mental disorders, שאם אדם לא, במיוחד ילד או מתבגר, לא מציג אותם, אז הוא לא יקבל טיפול והכלה. כאילו אם אתה בריא, לך לעבוד, אם אתה חולה, אתה יכול להישאר בבית. אז הסבל של הנמנע הוא הסבל מהסימפטום הנפשי, והסבל של לעשות דברים. זה כואב לו לעשות משהו שקשה לעשות או שלא בא לו לעשות. מי שסובל מהחמצה בשלב הזה זה ההורים. ההורים הם אלה שרואים את הילד המוכשר, הילדה המהממת, שלא עושים שום דבר והולכים ומתנוונים ומתרחקים מתפקוד, מחברים, מהשתתפות פעילה בחיים, וזה מחמיר לב, זה מאוד מאוד כואב. אז ההחמצה זה פשוט לוקח המון זמן, עד שמישהו מסתכל אחורה ואומר, רגע, כמו נגיד מכור שלא יודעת, כל השנים שהיה מכור הוא מסתכל ואומר, אלה שנים שנמחקו מהחיים. זה לא משהו שקידם אותי או שעשה, למרות שאם הוא היום אחרי, יכול להיות שבוודאי אפשר לתת לזה משמעות. אז זה לגבי הסבל. ומה שאני גיליתי בדוקטורט, גיליתי המון דברים בדוקטורט, המון, ואותם כתבתי בספר. אבל הדבר הקריטי הוא כי המטרה שלי, הראשונית של הדוקטורט, היא נכשלה. ומה הכוונה? שאני רציתי לגלות, אני הלכתי לעשות דוקטורט כדי להבין איך אני מניעה נמנעים, איך אני מזיזה את האנשים האלה שגם פוחדים להתמודד, פוחדים מכישלון וגם מנוונים מבחינת הכוחות, כוחות הנפש והחוסן ואפילו כוח הרצון המוחלש, כמו ניוון כזה, כאילו אנשים שבבית לוינשטיין נפשי כזה, כן, שצריך, והם לא רוצים, תבוא הפיזיותרפיסטית והם לא רוצים, תבוא המרפאה בעיסוק והם לא רוצים. ומה שגיליתי זה שאי אפשר להניע נמנעים. והדבר היחיד שיכול להניע אותם זאת עבודה עם ההורים. כי ליד כל נמנע יש מישהו שעושה. יש מישהו שעושה במקומם, שעושה את מלאכת החיים, שמאפשר את זה. וכשההורים, וזה כבר עונה על השאלה השלישית שלך, שהיא איך
מה ההורים יכולים לעשות כדי לטעת ביטחון עצמי וכדי לעודד פעילות, זה פשוט להפסיק לשרת ולממן, תלוי בגיל, כן? אם הוא בן 30 מפסיקים לממן, אם הוא בן 9 אז עוד לא. קודם כל הימנעות אצל ילדים מתחילה, כמעט אף פעם לא תתחיל לפני בית ספר, וגם לא בדרך כלל בשנים הראשונות של בית ספר. כאילו כיתה א' ב' ג' ילדים עדיין יש שם הרבה משחק, הרבה הכלה, וילדים, אנחנו לא נראה מקרים קשים של הימנעות, למרות שנראה גם מילדות, ילדים שהם יותר חרדים והם פחות, כבר בגיל הרך, אם ילד לא, הורה מדבר בשביל הילד שהוא מתבייש, ועושה במקומו וכן הלאה, אז לא מתפתח היכולת הזאת, כי ביטחון עצמי, יש רק דרך אחת לפתח ביטחון עצמי. אני אגדיר מה זה ביטחון עצמי ואז תראו, זה obvious איך הוא מתפתח. ביטחון עצמי זה שילוב של תחושה, אמונה וידיעה, שאני יכולה להתמודד עם הדבר הבא. זה ביטחון עצמי, נכון? אם נגיד יש מבקשים ממני משהו או מציעים לי הצעה, אז אני צריכה להרגיש שאני מסוגלת להתמודד איתה. זה ביטחון עצמי. יש לי מחשבה כזאת בראש שלי, שאני אוכל להתמודד עם הדבר הבא. ומאיפה הגיעה המחשבה הזאת לראש שלי? יש רק דרך אחת, והיא שהתמודדתי בעבר והתגברתי. זאת אומרת, הדרך היחידה לבנות ביט ביי ביט את הביטחון העצמי, זה התמודדות והתגברות, התמודדות והתגברות. או התמודדות והצלחה, יופי, מעולה, או יותר חשוב, התמודדות, כישלון והתגברות על הכישלון. ואז מתחילה להתגבש בי האמונה הזאת שאני מסוגלת וששווה לנסות. הביטחון העצמי, אנחנו בגישה האדלריאנית מדברים על 4 אלפים, שזה אמונה, שזה הרעיון הזה שאני יכולה להתמודד, אומץ, שזה הדבר שאני מלמדת כל כך גם מורים וגם מטפלים בקורס שלי, אופטימיות, זאת אומרת תפיסה חיובית של שווה לנסות, יש טעם לנסות, אני יכולה להצליח, ובסופו של דבר אקטיביות, אלה 4 אלפים. וכשאנחנו לא מטפחים את זה, והטיפוח של ביטחון עצמי, זה שההורה מפסיק לעזור, הוא פשוט מסתכל בעיניים שאומרות, מעניין איך תצא מזה, מעניין איך תתמודדי עם זה. בגיל קטן, ילד נתקל במשהו, ובמקום ללכת להציל אותו, פשוט להגיד אוי, כי אוי זה אתגר, נכון קשה, אבל זה יותר מעניין מאשר מפחיד, זה יותר מזמין מאשר מבריח. ואני שם, אני בסופו של דבר אתן את העזרה המינימלית, לא המקסימלית, וכמובן את העיניים הטובות. אני לא אגיד לילדה שעומדת בצד ולא מעיזה לטפס על מתקן, אני אגיד לה חששות, זה גבוה, ולא להגיד מה יש לך לפחד. אוקיי? הביקורת, אם אמרנו מה מטפח את הביטחון העצמי, זה להסתכל עליה, להגיד את רוצה לנסות שלב אחד, או להזכיר לה, ככה הרגשתי עם המגלצ'ה הזאת, את קודם לא, ועכשיו את כל יום מתגלצ'ת. ואז אני אומר לה מרגש, נכון? לא מבעית, מפחיד, לא נעשה את זה. בעצם את אומרת בואו קודם כל נכיר בקושי שלך, של הילדה, נכון? זה באמת נראה לנו גבוה, או איזושהי מילה שנותנת לגיטימציה והכרה בקושי ובפחד שלה, ולבנות גם אפילו בלי מילה, צריך להרגיש את זה, צריך להרגיש שהפחד שלה, בסדר, אומץ זה לפעול למרות הפחד, זה לא לפחד, אז קודם כל מפחיד, מה לעשות, אבל זה לא אישו, אנחנו לא מתרשמים מפחד, ואמונה שהיא יכולה. אז אם אני לא מתרשמת מהפחד, ואני מאמינה שהיא יכולה, היא קולטת את זה. לא צריכה להגיד את זה, הרבה פעמים יש לנו מילים, ומה אני בדיוק אגיד. אז אני מסתכלת עליה, והיא רואה בעיניים שלי, זה קשה, את יכולה, אני איתך. זה השילוש הקדוש של ההורות. אמפתיה, העצמה ותמיכה. ההורים של אנשים נמנעים, וההורים בכלל, בישראל ובעולם המערבי, החליטו לוותר על העצמה, להעיף אותה. זה קשה, אני איתך.
זה קשה אני אעשה, זה קשה אני אפתור, אני אדבר עם המורה, אני אדבר עם המפקד, אני אסדר לך, אני לא צריך, תעזבי, אני אשלם. אז זה קשה, שוב לא צריך להגיד את זה כל הזמן, אבל כאילו זה המבט שאומר כן, אני מבינה את זה. ואז לחכות. את אומרת אבל להורים בעצם תפעלו הפוך מהאוטומט שלכם, נכון? האוטומט אומר אני רוצה להיות אימא טובה, אני אתמוך בילדה שלי, אני אתן לה, אני אקנה לה, אני אסדר לה, אני אדבר עם מי שעושה לה צרות, ואת אומרת תעשו הפוך, אוקיי? more is less, תעשו פחות. בדיוק, דור של הורים שגדלנו עם הרבה נוקשות ועם פחות מדי התייחסות רגשית, אנחנו אמרנו, ניתן להם כזאת מעטפת, אנחנו נהיה איתם, אנחנו לא רק מאחוריהם, כמו במשחק, נכון? מלפניי, מצדדיי ומאחוריי, ואמרנו, והם בכלל יגדלו עם כזה ביטחון, הם ירגישו כל כך מוכנים, וקרה משהו הפוך, כי הביטחון לא נוצר מההורים, הביטחון נוצר אדם לפני שיש לו מישהו אחר, כולל הוריו, הוא צריך שיהיה לו את עצמו. קודם כל לפנות למשאבים הפנימיים, והמשאבים האלה צומחים במפגש עם תסכול. כשההורים מנסים לחסוך תסכול, הם חוסכים את החיזוק, או במילים אחרות, שאני אומרת להורים, מה אתם מעדיפים? לחזק את הילדים שלכם או להחליש אותם? אז כולם כמובן פה אחד תמיד עונים לחזק. ואז אני אומרת להם, אין אופציה כזאת. הבחירה היא בין לתסכל או להחליש. וואו. כי החיזוק עובר דרך תסכול. ורק שהורים, וכאן אני מגיעה לאופן שאני מגיעה לראש של ההורים, כי להגיד להורים מה לעשות בלי שהוא יבין שלתת נתינת יתר מחלישה ומנוונת, וזה לא נקרא להיות אמא טובה. כדי להיות אמא טובה אני צריכה להיות אמא שמסתכלת על הילד, ולא עושה במקומו ובשבילו דברים שהוא יכול לעשות לבד. אני גם לא אומרת להזניח ילדים, למרות הרבה מאיתנו שגדלנו בשיטת חינוך כזאת יצאנו מאוד עם הרבה מסוגלות אפשר להגיד, אבל לא הייתי אומרת שזאת שיטת חינוך מומלצת, אבל כן, עוד פעם, זה קשה, אתה יכול, ובסוף רק אם צריך ורק במינימום, אז אני איתך. העיניים הטובות שאומרות, אני מאמינה בך או בך, את תתגברי. כוחות נפש לא נוצרות מראש. אין לנו כוח. אפילו לא בדיעבד. כאילו, אם היו אומרים לי היום את תעשי דוקטורט, אני אומרת, לא יכול, אין לי כוח לעשות את הדבר הזה. אם אני אצטרך לעשות משהו, יהיה לי את הכוח לעשות אותו. אין לי כוח לפנדמיה. אבל כשהפנדמיה מגיעה, אז אני צריכה לגייס את הכוחות. וזאת גם סיבה, צריך להבין משהו לגבי הימנעות, שבתקופת הפנדמיה, הנמנעים הרגישו מצוין מבחינה נפשית, כי לא נדרשו לתפקד, ואז נוצר העולם האידיאלי שבו זה לגמרי מקובל שלא מתפקדים, ואז ירדה רמת החרדה. בפנדמיה מי שנכנס לחרדה זה אקטיביים, זה אנשים שמנעו מהם לעשות את מה שהם יודעים ורוצים לעשות. Okay? נגמרה פנדמיה, זהו, אלה נרגעו, אלה נכנסו לחרדה, כי עכשיו אני צריך איזה אליבי שיאפשר לי לא לצאת ולהתמודד. וכשהורים רואים, הורים של גדולים, רואים ילדים במצוקה, הם עושים more of the wrong thing. אז אני אתמוך יותר ואני אתן יותר במקום לעשות מה שהם צריכים. אז התגלית של הדוקטורט שלי, ממנו יצא מודל לעבודה עם הורים של נמנעים, שבגדול, אני אגיד אותו ב4 מילים כי אני רואה השעון רץ נגדנו כאן, זה שכל ההורים של נמנעים, במידה זו או אחרת, כי הימנעות אגב זה רצף, יש נמנעים קצת ויש נמנעים בצורה מאוד קיצונית, אבל כל ההורים של נמנעים עושים את אותו דבר. הם משרתים, מעניקים שירותים מיותרים ומממנים, ומבקרים ומקטרים. ואת כל זה הם צריכים להפסיק לעשות. הם צריכים לשפר יחסים ולהפסיק לעשות במקום ולמען הילדים את מה שלא נחוץ ולא תורם לערכים. אני חושבת שהורים נרצה לעזור במימון של דברים
תורמים להתפתחות למשל, אבל לא נרצה ואנחנו לא נעשה תמיכה בדברים שתומכים במרכאות כמובן בהימנעות. אני חייבת לשאול אותך על זה משהו, אנבל. כן, בטח. יושבים לי עכשיו מול העיניים שני בני נוער שאני מכירה. אחד בן 15 בערך, שהפסיק, פשוט הפסיק, וכמובן שהמשבר של הקורונה מאוד עודד את זה, לא רוצה ללכת לבית ספר, לא רוצה ללכת לחוגים, בקושי נפגש עם חברים, ומצד שני אני חושבת על בחור כבר בן 30, שעדיין גר אצל אמא שלו, ולא יוצא לעבודה, ובעצם למעשה היא מממנת אותו. הוא כן אוהב לנסוע עם האוטו שלו, ללכת לחברים, לצאת לבלות, אבל לא הולך ללמוד, לא הולך לעבוד. זה למעשה ההמשך של אותה תופעה שהרבה פעמים מתחילה בגיל צעיר. מה היית אומרת להורים של ילדים כאלה? קודם כל אני אגיד תפסיקו לממן אותם, תפסיקו לעזור להם, מה זה אומר? תוציאו את הילד מהבית בגיל 30? את הבן 30 בטוח, נגיע לזה גם בהדרגה, הכל בהדרגה, אבל כן, הילד בן ה-15 קודם כל צריך, קודם כל נעשה הורדת תנאים, בואו נראה אם הוא ירצה להיות כל הזמן בבית, אם אין לו גישה למחשב כל היום. דבר שני שנעשה זה להתחיל לבקש ממנו דברים, כל הזמן לבקש דברים, היות הוא בבית ולא לומד. אז אנחנו נבקש ממנו המון בקשות, כל זה קיים בספר, אני לא רוצה לתת על רגל אחת ואז אנשים ילכו יעשו משהו שבלי להכין את התשתית, כי אנחנו קודם משפרים יחסים ומחזקים את ההורים. המודל קודם כל ההורה מתחבר מחדש לעצמו ולערכים שלו, ואז משקיע ביחסים, להפסיק לקטר ולהתחיל לעודד, ואז מפסיק את השירותים המיותרים בצורה הדרגתית, ובגיל 15 זה קריטי שהוא יעשה את זה, בגיל 30 אז כמובן אותו דבר, משפרים יחסים, מפסיקים מימון, מפסיקים שירותים, מתחילים לבקש המון בקשות ועושים תוכנית לנושא של הוצאה של מגורים פרטיים, כי נמנעים לא יעשו בגלל שהם יתחברו מחדש לעצמם ולעוצמות שלהם, הם יעשו רק בגלל שאין להם ברירה. כי החלום שלהם זה להרגיש טוב בלי לעשות כלום. ולכן כאן, בדקות האחרונות שנשארו לנו, אני רוצה להגיד שהתגלית הקריטית שלי, ואני במקרה ששומעים אותנו גם מטפלים, אבל גם הורים שמממנים טיפול, במחקר שלי שהיום אני עומדת מאחורי זה בביטחון עצום, כי טיפלתי אלפי אנשים, מאות משפחות של גם נמנעים ב10 שנים האחרונות, שטיפול שלא ממוקד, שהמטרה של הטיפול היא לא תפקוד, לא חזרה לתפקוד, הוא טיפול שהילד נמצא בטיפול עד שיבקשו ממנו לעשות משהו. כשלמטפל יימאס אחרי 2, 3, 4 של טיפול ובכל זאת הוא ירצה שתהיה התקדמות, אז הוא יעזוב את הטיפול, ואם נשאל אותו אחר כך שיגיע לטיפול מהסוג האדלריאני, מה למדת על עצמך מהטיפול, הוא לא זוכר כלום. 3-4 שנים בטיפול, הוא לא זוכר כלום. אחד הדברים שאני אומרת, למשל אלה שמקבלים, גרים אצל ההורים, מקבלים קצבה מביטוח לאומי כי הוגדרו כנכים, וההורים מממנים את הטיפול, אמרתי תפסיקו לממן את הטיפול. ואז כמובן מקבלים תלונה מהמטפל, איזה הורים מפסיקים את הטיפול לאחר רק 2 או 3, והילד ברגע שהוא צריך לשלם הוא לא הולך יותר לטיפול. שלא לדבר על כך שנמנעים מבטלים פגישות על ימין לא מבטלים, עושים נון שואוס, לא באים לפגישות, והמטפל אפילו יכול להגיד להורים, כי יש, אם זה מעל גיל 18 אז יש כיסיון, אז ההורים לא יודעים שמשלמים הפגישות שלא התקיימו או שהגיעו באיחור. הטיפול, היום נקודת המוצא שלי מבחינה טיפולית זה היא לא שכמו שלמדתי בלימודים שלי שדיספונקשן היא תוצאה של דיסטרס, נטפל בדיסטרס והפונקשנינג יחזור. אני לא רק שלא מאמינה בזה במקרה של נמנעים, אלא יותר מזה, אני אגיד שאי אפשר להרגיש טוב אם לא מתפקדים טוב. התפקוד צריך להיות במרכז של העשייה הטיפולית, ולכן מבחינתי פגישה טיפולית, יום אחד תבוא להדרכה שלי שאני עושה מדי פעם כמבוא למאסטר קלאס שלי, שפגישה טיפולית צריכה ליצור תובנה ותנועה. אני רוצה שהתובנה, אומץ ותנועה.
בדקות שנשארו לנו תוכלי קצת אולי לתת איזה דוגמה או איזה טיפ קטן, איך באמת מניעים את התפקוד? כן. אז אני חושבת שכבר אמרתי את זה, לא מניעים את התפקוד, מפסיקים את האפשרות להמשיך לא לתפקד. זה לא שאני אעשה, אני אתן לכם דוגמה. שהגיע אליי הורה של נמנה בן 37, שלא גר בבית אבל גר בחצר, okay? כשמתאפשר כזה, זה בלי שכר דירה וכן הלאה, עובד בצורה סופר מינימלית, ההורים כבר התקדמו ולא נותנים לו כסף כל חודש, אז הוא עובד המינימום שאדם צריך כדי להחזיק. ואז הבן אומר, משתף את ההורים שעל בעיה רפואית, שמשהו שכואב לו או קשה לו או מציק לו, וההורים, כמו רוב ההורים של נמנעים, אני אומרת הורים טובים אבל לא בהכרח אפקטיביים, ישר נכנסים לגוגל, מבררים מה יש לו, מי מטפל בזה, מי הרופאה הכי טובה בארץ, הנה הטלפון, גם ביררנו לך שהביטוח הבריאות שאנחנו משלמים לך מכסה את זה, כל מה שיש לך לעשות זה להתקשר. אוקיי? למחרת הם נפגשים, גר בחצר, כל יום עושים מה שקרה, אתם יודעים איפה עושים קניות הנמנעים, זה במקרר של ההורים, אז הוא בא, הוא שואל, נו, התקשרת? והבן אומר, עוד לא. שיום קודם אמר שזה מציג לו שהוא לא יכול יותר. ואז האבא שואל אותי, מה, אז לא להתקשר? לקבוע את התור? וזאת ההמלצה שלי, לא רק לא להתקשר לקבוע את התור, אלא אתה לא שואל אותו, התקשרת. אתה שואל אותו, איך אתה מרגיש היום? זה לא להתעלם, זה לא לזרוק אותו לכלבים, זה לעבור ליחסים של בוגרים, לא של כמו הורה עם ילד, אלא של שני אנשים מבוגרים שמתעניינים וחשוב להם, אבל שכל אחד מבין שהשני אחראי לעצמו, לגופו, ואם יבקש עזרה, ועוד משהו שאני אומרת להורים, אל תיתנו את מה שהם לא מבקשים, מי שלא מבקש לא חייב, כי הילדים הנמנעים מניעים את ההורים בלי לבקש מהם. הם לא יגידו, אמא את יכולה להביא לי כוס מים, הם יגידו אני צמא, או אני אחר, או כואב לי, ואז ההורה, זהו, כבר פתאום יש הצוות פותר את כל הדבר הזה. ואני אומרת להורים, כשילד, ההנחיה שלי, כשילד אומר אני צמא, התשובה היא גם אני. כאילו, תביא גם לי כשתביא לך, אוקיי? וזאת ההנחיה, משם מתחילים. עכשיו, מה קורה להורה כשהוא מתחיל ככה? קוראים לו שני דברים. קודם כל, פחות נתינה זה פחות תחושת ערך. כי זה המון משמעות להיות האדם שמציל או לעשות בשביל שניים, אז אני שווה כמו שניים. דבר ראשון, מאבדים קצת את הערך. דבר שני, יש המון פחד מהילד. ילדים לא מגיבים כאוי, סוף סוף הזדמנות לגדול, תודה אמא. הם כועסים מאוד, מאשימים, הם יודעים לגעת בכל הנקודות, את אף פעם לא נותנת לי כלום, אם לא נותנת, את עושה לי דווקא, את זה שמעתי היום איזה אמא הכי גרועה בעולם. אמא כאילו, כל החברות שלי, אז יש גם כעס ויש האשמה ויש סבל, כי הם באמת סובלים, הם לא מאומנים לסבול כאב של הקשה, של המפגש עם הקשה של החיים, אז אנחנו פוחדים מהכעס שלהם, פוחדים מהסבל שלהם, ופוחדים מניתוק, כי מה שהם עושים, הם באמת מתנתקים ומתרחקים מההורים, ואומרים, הקשר מותנה בזה שאתם נותנים לי את כל מה שאני רוצה, ואם לא, לא משחקים. וכאן הבשורה שלי להורים, שהיא מאוד חשובה, כי הרבה, אנחנו עוברים דרך הגמילה מהימנעות, יש הרבה ניתוקים מההורים, ניתוק, מחיקה מהוואטסאפ, זה תהליך לנמנעים כבדים, אז אני אומרת להם אל תדאגו, הילדים הם לקוחות שבויים, כאילו אין עוד הורים, אי אפשר ללכת ליד שתיים ולמצוא ספק חדש, ובסוף הם חוזרים. אני הרבה שנים לא ישנתי בלילה מה שילדים עושים להורים כשהם מורידים את השירותים. היום אני יודעת שב100% כולם חזרו לקשר בריא יותר, כי אני אומרת להורים, הם מגלים שאף אחד אחר לא יסבול אותם חוץ מההורים שלהם, אז בסוף הם חוזרים. וואו, אנבלה, זה כל כך מרתק, כל פעם שאני שומעת אותך אני לומדת עוד דברים נפלאים,
על שדון ההימנעות, זה ככה מתוך השפה ספרי, זו מתנה שאת נתת לי, שבערכה מדהימה, אפרת מדברת עליי, אבל יש לכם פה ממציאה של שפה ושל עולם שלם של ארץ יצורי הנפש ושל המסע לשדונזיה, ויש שדון על שמי, ותודה, תודה לך. ממליצה לכולם לקרוא את הספר הנפלא שלך, לקפוץ למים, ורק משפט אחרון שלמדתי ממך, מי שלא נופל, לא גדל. תודה רבה. תודה רבה.